היי! אומייגאד, ארטרייב, היום, אומייגאד, אוקיי. עכשיו 12:28, ה-13 בספטמבר. אני רואה את גגה היום, אני עומד למות, אוקיי? אני מעריץ של גגה כבר כמעט 6 שנים. זה אומר שאני מחכה לזה כבר כמעט 6 שנים, כי בהופעה הראשונה שלה בארץ הייתי בן 11 וחצי, אז לא יכלתי להיות שם. ואני לא יכול להסביר במילים כמה שאני מחכה לזה כבר כל כך הרבה זמן, כאילו... והיום אני רואה אותה. אני מת. אוקיי, בוא נדבר רגע על השיער שלי. אוקיי, צבעתי אותו לכחול. רגע. אוקיי, אז צבעתי אותו לכחול כזה, בערך. כי ארט-פופ, והגבות שלי עדיין בוורוד. כי ארט-פופ, אז אני פשוט נראה כרגע כמו ארט-פופ. והיום אני עומד לראות אותה, היום, אני עוד שנייה מת. אז החלטתי לעשות מין דיילי ולוג כזה של כל היום הזה, ואין לי מושג מה אני אעשה כשאני אגיע לשם, כי אני לא חושב שמותר להכניס מצלמות, אבל אני אכביד, זה נורא טוב, ומקסימום אני אגיד להם מין כזה, היי, קחו את הבטריה שלי, ואז אני לא אוכל לצלם במופע בעצם. אבל יש לי בטריה ספייר. אז... פאקם. בכל אופן, היום אני רואה את גגה, אז אני עושה דיילי ולוג, וכל הדרך שלי לשם, וקצת שם, וקצת אחרי, ואומי פאקינג גאד, אני עוד שנייה מת, הלוואי שהיא תראה את הקעקוע שלי ותעלה אותי לבמה, או שאני נראה כמו ארט-פופ ותעלה אותי לבמה, או שאני פשוט נורא נחמד, אז היא תעלה אותי לבמה, והיום אני רואה אותה, ואני באמת לא יודע איך להתנהג, ומה לעשות, כי אני גוסס מרוב התרגשות, ואני ויעל צעירי, חברתי הטובה שאתם תראו עוד מעט כי דיילי ולוג והיא תהיה איתי כל היום, אנחנו ניפגש ב2:30 וניקח מונית שירות לתל אביב, ואז ניקח מונית לפארק הירקון, ואז נגיע לפארק הירקון, ואז נפגוש מלא אנשים, ואז נראה את גגה. וגיליתי שיש גם קווי לילה היום. לא יודע למה, אבל יש. אז אני אוכל לחזור לירושלים באוטובוס, ולא אצטרך ללכת לתחנה מרכזית בתל אביב, ואז ככה... אוי, נפלו לי דברים. אוקיי, אני באמת מת, אני לא יודע מה לעשות. אגב, אם אני כבר פה, תאכלו את זה. אם אתם מוצאים את זה בסופר, תקנו את זה. זה הדבר הכי טעים שאכלתי בחיי. תעשו את זה. ארטרייב. אנחנו עכשיו יושבים בוולפסון, אני מעשן, ואז אנחנו לוקחים מונית, לקחת עוד מונית, ואז אנחנו מגיעים לדרום תל אביב, ואז אנחנו מגיעים לפארק הירקון, ויהיה אחלה מאחר. אנחנו עכשיו על מונית שירות מירושלים לתל אביב, ואני שומע את הרי, אני יורד את אוזניה, אז כבר לא שומעת הרי. שלוחים. סליי. צל, איזה יפה, איזה צל יפה. מה, מתי הספקת? רגע, זה סרטון עכשיו? 20 שניות כבר, אוקיי. היוש! אנחנו עכשיו מטיילים לנו בתל אביב. הנה זה, איפה ש... טוב, אז אנחנו עכשיו בפארק הירקון, סימן שאלה. והולכים לגגה, חם לי, איכסה. וואי, ממש חם לי. גם בא לי סיגריה, ואני עייף. אני חושב שאני לא עייף שזה 11 שעות, אני משקר לכם בפרצוף. אני מתקלת עייפה, הייתי ממש כאילו היפר-אקטיבית בבית. טוב, זה נעלם קצת האנרגיות. טוב, חם לי, אז יום טוב. מה נתראה כשנגיע לצל. היי, אנחנו רוצים לעדכן שנייה. שם הגולדן, אז ראינו אנשים... זה שעה 13. אז ראינו אנשים, וכולם התלהבו לראות אותי, כי הם לא הכירו אותי לפני, כולם זה היה קצת הגזמה, 3 אנשים התלהבו לראות אותי, כי הם לא פגשו אותי לפני, ועכשיו אנחנו מחפשים את עטליה, כי אני רוצה להגיד היי לעטליה, והיא צריכה לעטליה. מאנשים, לא רק מאנשים. אז אני עכשיו קניתי 2 חולצות, אחת של סליי, אחת של ארטרייב. כן, קניתי גם סליי. ותוכניה, ותוכניה, וזה כיף, וחם לי, ואנחנו נתראה כשנגיע לשעה 1. מה ביי? גגה עשתה ריטוויט להסטאר. והסטאר טובי. הסטאר טוב. למה היא לא עושה לי ריטוויט? למה היא לא עושה לך ריטוויט? קייטי פרי עשה לי ריטוויט, היא אמורה לעשות לי גם. אומייגאד, כולם עשו לך די, לי אף פעם לא עשו. אז אנחנו חם נורא, אנחנו כל הזמן מחפשים צל, תראו איך זה נראה אבל. שם הגולדן, אני אצביע עם סיגריה, שם הגולדן, ושם רחוק אחת, שם. כאילו אנחנו בשער 13 ויש גם שם אחת. אז, רגע, איך החברות שלי? יפות מאוד. אז אנחנו פה. אני במי. היי, אנחנו עכשיו בגולדן, וגגה. רק מה שבא. תחמיני שזה לא רציני.
השטג ערסים ליום. השטג אנקונדה, השטג ליידי סטארלייט, סליילייט. השטג אומייגאד. Look at her butt. תראו כמה אנשים. אומייגאד. Look at her butt. לדעתי עושה אריאנה בי בים המלח עכשיו. הייתי מוכן! אומייגאד, לא הייתי מוכן! Oh my god, oh my god, oh my god! He just showed up in Tel Aviv. I can't believe it. מופיע פה מחר, They won't let me through. I
prudence is real of your friends. Till I'm favoring you, I'm on the edge, the edge, the edge, the edge. I think I saw a bad guy out there. Are you having a good time yet? Put your paws up! Rama, Rama, ma, ga, ga, oh la la, want your romance? Being away from you, put your hands up! Give me the minute of love, turn the lights on. Put your hands up, make a squill out, you're so disgusting. You're just a pig inside. Hands up! I know you want me. You're just a pig inside a human body. Squill out, you're so disgusting. You're just a pig inside. Hands up! But I try someday in Jakarta. I'm American, I'm Gypsy. I Bangkok, Australia, Malaysia, Sweden, Finland, Norway. Israel, just for the day. I'm a gypsy, gypsy, gypsy. Hey. Oh my god! גם מדהים, oh my god. אני עכשיו עם אבו הלייטס אחרי ההופעה. אני מתכנן את זה כבר חודש, כי בחודש שלפני זה לא האמנתי שתבוא. עכשיו זה נגמר והקול שלי שונה. אני מרגיש כמו בכיתה ח' או ז' בעצם, כי הקול שלי אחרת ונמוך יותר. ואני גוסס, והיה מדהים. והנה אנשים. ואומייגאד, שלום. זה וידאו? כן. אוקיי. כן, זה ולוג. זה ולוג. אומייגאד. אני עדיין לא יודע איך לתאר את זה, אני אתאר את זה כשנגיע הביתה. הנה ולוג. בואו לבלוג שלי. הוולוג שלי מקבל את כולם. לייק! ראינו את גגה! ראינו את גגה! בכינו יותר מחצי שעה בטוטל. אני לא בכיתי חצי שעה. אני צרוד יותר גברים לא בוכים. אני גבר. טוב, אז אני רגע. אוקיי, קניתי עכשיו 3 פוסטרים ופגשתי את שרון. זוכרים את שרון? תודה די. והנה פוסטרים. אומייגאד. אני בבית. ירדתי עכשיו מהמונית. אני בירושלים, קפוא פה, וזה מהמם, כי אני אוהב קור, והיה כל כך חם כל היום, והזעתי כמו מטורף, וזה היה דוחה. ועכשיו אני פה, וקר, ומהמם, ואני בבית,
מישהו ראה אותי מדבר לעצמי באמצע הלילה, ועכשיו אני משוגע. ואין לי מושג איך לסכם את היום הזה, זה באמת היה פשוט מדהים. I'm speechless. וואו. טוב, אני לא יודע אם אני מסוגל לדבר על זה כרגע. אני חושב שנדבר על זה כבר בוולוג הבא, כי עכשיו אני עוד... וואו, אני ממש מבולבל. זה פשוט, כל היום הזה היה יותר מדי. הייתי באלטריב. טוב, אז זה הכל. אני הולך לישון עכשיו, ומחר כשאני אקום, אולי אני אלך לבית ספר, אולי לא. וואו, לילה טוב. הגיע הזמן. ביי. פאק, הייתי באלטריב. ביי.